יאללה, אז אנחנו עולים ללייב, ואנחנו יכולים להגיד, Hello Hebrews and Shebrews, וברוכים הבאים לעוד פרק במסע של שישי דרוזי, הכי אסלי, התוכנית הכי חמה ברשת, שעוקבת אחרי כל מה שקורה בחברה הדרוזית, ונותנת מבט למזרח התיכון, לסביבה, לישראל, דרך העיניים הדרוזיות הצנועות שלנו, והיום יש לנו כבוד ענקי לארח את מנהלת החמ"ל הרפואי, שבעצם דואג לטיפול וכל התיאום של טיפול בפצועים והאנשים שמגיעים מסוריה כדי לקבל טיפול פה. היה לנו גם את המקרה המפורסם של הילדה שאנחנו נדבר עליה עוד היום, שעברה כבר כמה ניתוחים, ויש לה גם בשורות טובות בהקשר הזה. אז שלום אמירה, מה שלומך? שלומך, בסדר גמור. מעולה, וכמובן, כמו תמיד, יש לנו את האח מנסור אבו רפאל, אשכר מגרמניה. מה שלומך, חביבי? הרבה זמן לא התראינו. כן, נראה לי חצי יום בערך. כן, בערך חצי יום. השידור האחרון שלנו אתמול נגמר באיזה 12 בלילה. היה שידור מטורף. מדהים, שמע אחי, זה שאנחנו יושבים ואנחנו מדברים על אותו מסך, דרוזים מישראל, סוריה ולבנון, זה דבר שהוא היסטוריה בפני עצמה, זאת אומרת, האנשים בסוריה לפחות, היו נכנסים לגולאג הסורי רק בשביל לדבר עם קרוב משפחה ישראלי, אז עכשיו אנחנו עומדים בפודקאסט, מראים את הפנים שלנו, מדברים חופשי על העדה שלנו, על הקשיים, על הדברים היפים שיש לנו והכל, זה פשוט, אני עדיין לא מצליח לעכל את זה. אז בוא נגיע פה אורי, וכנ"ל אמירה, ממש כבוד לפגוש אותך סוף סוף. תודה, כבוד לי. שמע, אני קורא בתגובות ואני רואה אנשים ששלום מוונצואלה וקורדים שמדברים איתנו מסוריה, מרוג'אבה, זה מדהים כאילו איך העולם שלנו נהיה הרבה יותר קטן, זה ממש מטורף. אתה יודע, כשהייתי באוניברסיטה ולמדתי על האסלאם, אז למדנו על הנושא הזה של הפותוח, הקריאה של אסלאם, לפתוח את העולם לאור של אסלאם. כאילו כל העולם הוא בחושך, ואסלאם זה אור, והם צריכים לפתוח. זה הקריאה שלהם לג'יהאד. אז אני רציתי לעשות מאמר בזמנו, זה לפני איזה 20 שנה בערך, שאמרתי, פייסבוק יעשה פותוח לאסלאם. ואז היה רק פייסבוק, לא היה את כל השאר. והפרופסור שלי, המרצה המוסלמי, הוא אמר לי לא. אבל אמרתי, תראה, אנחנו חווים עכשיו תקופה חדשה שעד היום מדינות מוסלמיות חיו תחת משטר דיקטטורי מדכא, והמנהיג היה כאילו הגיבור שלהם, הוא לבש חליפות, והוא נסע לגרמניה ונסע לשוויץ וביקר באמריקה, והם לא ידעו עד כמה החיים שלהם גרועים. מה שהם ידעו זה שהריצו את המנהיג שלהם ושאמרו שקרים על המדינות האחרות, ובגלל זה הם היו שמחים בחלקם. ואמרתי, עכשיו יש לך פייסבוק, אז יש לך איזה מצרי, ואיזה לבנוני, ואיזה סורי, ומסתכל ורואה את הבני דודים שלו, הדרוזים בישראל, וואלה, הולכים לים. רואה פתאום את הבני דודים שלו, הדרוזים והמוסלמים והנוצרים והיהודים בישראל או בהולנד, והולכים לפסטיבל מוזיקה, ברנינג מן, ולא יודע מה, וחיים טוב, והולכים לאוניברסיטה, והילדים שלהם חיים בביטחה, ויש ביטוח לאומי ויש הכל. ואמרתי, האנשים שחיים במדינות האלה, יתחילו להגיד, בונה, עבדו עלינו, זאת אומרת, המנהיג הטוב שלנו, לא נתנו חיים טובים, ואנחנו רואים את זה עכשיו, סושיאל מדיה עושה פותוח לעולם הערבי, פתאום יש לך עכשיו מדינות ערב, שברגע שנופל טיפה המשטר הדיקטטורי, קשה כבר לעבוד עליהם, קשה להחביא מהם את האמת, ובפודקאסט שלנו, שהתחלנו בערבית, זה על סטרואידים פשוט, אנחנו פשוט יושבים ומדברים, אנחנו חולקים ביחד, ואתה מספר את הסיפורים שלך, ואני את הסיפורים שלי, ואני את הסיפורים שלהם, וזה פשוט מדהים. ופתאום עולים לך אנשים, ומתחילים גם לספר את הסיפורים שלהם, ומספרים איך תפסו אותם בלבנון, ואיך הם ברחו לקנדה, ואנחנו, הצטרפה אלינו מישהי מיוסטון, טקסס. כן. כאילו, ספרת על איך זה להיות דרוזים בגולה, אנחנו שומעים הרבה על יהודים בגולה, אנחנו לא מכירים דרוזים בגולה. דרוזים בטקסס. כן. אז רגע, אמירה, אולי, סליחה, ברשותך חליפה, פשוט יש לנו אורחת כזאת מעניינת פה, אז את יכולה לספר בקצרה
לאנשים בקהל פה, מי את, מה את עושה, מאיפה את? בוודאי. אז קודם כל תודה רבה על ההזמנה, אני רואה שחליפה עוקב אחרי מה שקורה בעידה וגם אתה, זה חשוב מאוד לחשוף את הצעירים שיש להם את כל האינטרס שבעולם רק לעבוד, נטו עבודה, פחות אגו, פוליטיקה או כל דבר שקשור לעולם הזה. אז אני יכולה להגיד לך שאני סיימתי לימודי רפואה מזה תקופה קצרה, ועוד בהיותי סטודנטית לרפואה, השתתפתי במספר מחקרים, נחשפתי לעולם המחקר וגם לאקדמיה, קיבלתי תקן של מרצה, עשיתי הרבה less traveled by, קוראים לזה באנגלית, כאילו, עשיתי לימונדה מכל המסלול הארוך והמתיש והמאתגר, יותר נכון להגיד, ובעיקר הייתי אחראית על כל המטופלים שמגיעים מהעולם הערבי, דרך יזמות רפואית, מהעולם הערבי, בעיקר מאמירויות, מירדן, כל המפרץ, אפריקה, ואז יצרתי לעצמי איזשהו מנגנון של קשרים, הרבה קשרים בעולם הרפואה. מה שנתן לי את הלגיטימציה, או את היכולת לפתוח אחרי האירועים הנוראים שראינו אותם בסושיאל מדיה, על מה שקורה בסווידה, אז יש לי מלא קולגות שהם אנשים טובים, אחד מהם זה דוקטור ג'ואד חבוס, שהוא בעצמו רופא עם נשמה טובה ולב גדול, וראינו, ישבנו, הסתכלנו על הסרטונים המזעזעים שרצים ברשת, וחיכינו שמשהו יקרה, מישהו ייקח יוזמה, משהו יצוץ, שנוכל לרתום ולעזור, אבל לצערי זה לא היה, ואז אמרנו, אנחנו חייבים לפעול, חייבים לעשות משהו, בעקבות, אני מ-2019 שולחת מפה בחשאיות ובצורה מאוד כזה עם פרופיל נמוך, תרופות לסווידה. אני פשוט ניסיתי לעשות את זה בדרכים מאוד עדינות, ואז היה לי כמה אנשי קשר שאני יכולה להתנהל מולם, ככה הקמנו חמ"ל רפואי, שבעצם עשרות אם לא מאות מהעידה התרוממו איך ששמעו, והתחילו להגיע לחמ"ל, הקמנו אותו במרכז של דוקטור חבוס, ובעצם התחלנו לשלוח לשם תרופות, מלא תרופות, חבישות, כל מה שהם צריכים, במערך לוגיסטי הכי צבאי שאתה יכול לראות, ברמה מאוד מקצועית ואנושית, וככה בעצם זה התחיל. וואו. כיאה לדרוזים בישראל, אנחנו מקבלים מלא ביקורת מהערבים בעולם שאנחנו משרתים בצבא, אבל לא מבינים שחלק מהדברים המדהימים שאנחנו עושים היום, אנחנו פשוט יודעים לעבוד בצורה אפקטיבית, כי כמעט כל דרוזי, ההשראה של הצבא, חד משמעית. בדיוק, כל דרוזי כמעט היה קצין לוגיסטיקה, קצין חייל, חמליסט, איש מודיעין ולא יודע מה, ואז יוצא לעולם הזה, אנחנו יודעים תקתק עניינים. נכון, אז זהו, מנסות שכל החבר'ה שהגיעו להתנדב, רובם היו מסיימים מהמילואים, על מדים, מגיעים לחמ"ל, ואז אתה רואה את זה, והלב פשוט מתפוצץ מגאווה, שכולם לוקחים את החלק הטוב. אני יכולה להגיד לך שכל מה שצברתי ב8, 9, 10 שנים האחרונות, פשוט אתה משקיע אותו לטובת העניין, לטובת העידה. וואו, זה זמן מטורפת. ותגיד שאלה, יש גם יהודים שמתנדבים בוודאי, יש רופאים, אני יכולה להגיד לך, יש מלא אנשים שמגיעים, הגיע מישהו במיוחד מגרמניה, איך ששמע על החמ"ל, בא ואמר לי, אמירה, כל מה שצריך, תגידו לי, אני אעבוד. וואו, איזה יופי. ואם עכשיו אנחנו נרוץ זום אין להיום, אני משער שהחמ"ל שלכם, יש לו הרבה עבודה. הרבה, כן. האמת שיש לנו פניות על בסיס יומיומיות של כמה מקרים שאנחנו פותרים בצורה מאוד מקצועית, ואתה שומע כל מיני דברים, אני אומרת, אם לא לשם זה למדנו והשקענו, אז שום דבר לא שווה את זה. אתה שומע על אנשים שיש להם כמה שעות לחיות, אנשים שצריכים תרופה קריטית, אם אתה לא מספק להם אז הם מתים, מקרים של הצלת חיים ברמה הכי אנושית שיש, וזה, אתמול נגיד קיבלתי, אני יותר מזה, אני יכולה להגיד לך, אתמול קיבלתי נגיד מקרה של מישהו אלווי, שהוא אומר לי, אני רוצה שתעזרו לי, הוא ראה את הפעילות, ראה שאנחנו מספקים תרופות אונקולוגיות של סרטן,
והוא פשוט אומר לי, אין לי מי שיעזור לי, רק הדרוזים מצליחים להתגייס לטובת אחינו שם. דווקא חולי סרטן, אני יודע מהחבר'ה בסווידה, שעוד לפני שהתחיל הטבח, שאנשים שביקרו בבתי חולים, נגיד בדמשק, שמעו את הרופאים, אומרים למי שחולת סרטן, דרוזית, היום אין כימו בשבילך. לצערי זה אמיתי, אני וידיתי את זה מקורות, אבל מה שכיף, אני אופטימית בגישה שלי, ואני חושבת שמכל הרע שראינו, אני חושבת שהצד הטוב שאני חווה עכשיו, זה שאני נחשפתי למלא רופאים, גם מארצות הברית, גם מפינלנד, גם מקנדה, גם מהולנד, מלא רופאים דרוזים מכל העולם, התגייסנו באיזושהי קבוצה, שרומניה, גרמניה, מלא, כמעט מכל העולם, וכולם מגויסים לטובת אחים. אני רוצה לחזור איתך דווקא אחורה, קודם כל, סליחה שאני מתפרץ, כי אתה קפצת ישר לעכשיו, אני רוצה לשמוע, קודם כל... את הג'וס. לא, קודם כל, למה באמת את אומרת שאת כבר הרבה זמן שולחת תרופות וכאלה בשביל הישראלי הממוצע, זה דבר הזוי לעשות. האנשים האלה עד לא מזמן, או עדיין, חיים במדינת אויב. אוקיי, במדינת אויב, אני מסכימה איתך. תראה, קודם כל אני ביקרתי באזרק, עוד ב-2019, הבאתי ילד פעם ראשונה, ילד דרוזי שהושתל פה בארץ, זה רשום בספרי שניידר, אני אוהבת תקדימים, אז אני משתדלת לעשות אותם. פעם ראשונה שילד דרוזי מקבל תרומה, שהוא לא ישראלי, מקבל תרומה ממישהו שהוא ישראלי. נגיד שזה רק בירדן, כן? למי שלא יודע איפה זה, אזרק. ירדן, סליחה, כן, זה בירדן, וזה הצליח בצורה מדהימה, בין יחיד להוריו, ההורים לא יכולים לעשות עוד ילד כי הם נשאים למחלה הזאת, אז כנראה היה יוצא להם עוד ילד עם חולה, ואם לא היינו מצילים אותו, הילד הזה היה מת. היום הוא עולה בצורה, שולחים לי, כל שנה אני מתרגשת מחדש, ואז הסתכלתי על זה ואמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות בחיים, אני רוצה להרגיש שאני עושה את הלוגיסטיקה הרפואית הזאת, שאני נלחמתי על הילד הזה, נלחמתי תרתי משמע, ירדתי דם עד שהוא הגיע לפה, ועשה את הניתוח, ואז אמרתי, אני אוהבת את זה, אני מרגישה שייכות, למרות שאני חייבת להגיד לך, אני פותחת סוגריים פה, שאני לא הייתי כאילו מזדהה בתור דרוזית בהרבה מקומות, כאילו אם היו שואלים הייתי עונה, אבל אם לא, אז אני ישראלית לכל דבר בעניין, גם לא כל כך מזהים, אז כאילו אני זורמת. ואז כשקרה האירוע הזה, אני חייבת להגיד לך, זה עורר אצלי משהו בזהות, כלפי העדה שלא ידעת שהיא קיימת אצלי. פתאום יש לי את כל הרצון שבעולם לרתום ולעזור בצורה הכי שלא הכרתי בי. אני בעצמי לא הכרתי, לא ידעת שאני כל כך אכפת לי ממה שקורה עם העדה ועד כמה שזה חשוב. אז זה התחיל שם, התחלתי כזה לאט, אם פונים אליי לצורך מתן תרופות רפואיות בסווידה או בירדן, הייתי שולחת על בסיס כמעט חודשי, בתור מצווה, כמו שאומרים. וזה לאט כזה יצר גם הרבה רצון טוב לאנשים טובים כמוכם, לתרום ולהיות חלק מהעניין. וכשהגיע המקרה הגדול של סווידה, אז פשוט אנשים לא חשבו, ראו שיש עשייה, 100% עשייה, נטולה כל דבר אחר, והם התגייסו לטובת העניין. וואו. כן. אני כל כך מתחבר, אגב, לעניין הזה, שמשהו נדלק כזה בזהות הדרוזית, אני חושב שסווידה היא באמת איזשהו משהו שפתר אצלנו איזשהו משבר זהות עם מי שאנחנו. אני מסכימה לגמרי, נכון. אני מתחבר לזה ממש, ואז אוקיי, נעבור לסווידה, מתי את מבינה שיש פה איזשהו אירוע שהוא בלגן, ואיך את מרגישה, כאילו מה, תספרי לי את הרגעים הראשונים או הימים הראשונים, מתי את מבינה בעצם שיש פה בלגן גדול? אז בעצם כולנו נחשפנו ברשת, אני חושבת שזה אמר לי איזה איש דת משהו מאוד מעניין שקרה לפני טבח עם הדרוזים, אבל לא הרגשנו בזה כי לא ראינו, הוא אומר. היום זה הרבה יותר מאתגר בגלל שאתה חשוף לרשת, ואז אתה רואה את הסרטונים האלה, רואה אנשים
מתקשרות אליי, נשים מתקשרות אליי ואומרות לי, נכנסנו להיריון, וסליחה על הביטוי המאוד גס, אבל זה מציאות כל כך הזויה, שאנשים לא מבינים עד כמה שאנחנו חשופים לרשת, אבל כשאישה מתקשרת אליך, אחרי כל כך הרבה שברון לב, אתה לא יכול להישאר אדיש. אני ניסיתי, אני חייבת להגיד לך, אמרתי, יש אנשים שם בשטח שהם ייקחו יוזמה, ואז ישבתי כמה ימים, אני כבר, הלב שלי התרסק לגמרי, אמרתי, אני חייבת לקחת, כמו שאומרים, לקחת את החלק המנהיגות שיש בתוכי, ולשלב אותו עם רפואה, ופשוט להתקדם עם זה. פשוט לקחת את זה כשלב אחד קדימה. התקשרו אליך נשים דרוזיות מסוריה ואמרו לך שהם נאנסו? לצערי. ואני מדברת איתך על נשים. אלוהים ישמור. כן. וכמובן ששלחנו להם מה שצריך מבחינה רפואית, תרופות, וגם גייסתי לשם זה גם מלא אנשי מקצוע, וזה פשוט גרם לי להבין שאני לא יכולה להישאר אדישה מול מה שקורה שם. כן, כן, ובהקשר למה שאת אמרת וחליפה אמר, אני חושב שהרבה דרוזים בעולם, כשפתאום נדחפנו לפינה והבנו שהעדה הקטנה שלנו, שיש בה איזה 1,000,000 ומשהו אנשים בכל כדור הארץ, נמצאת בסכנת הכחדה ממשית. ופתאום גם מי שלא יזדהה כדרוזי או לא עניין אותו, פתאום קלט, רגע, בוא'נה, יש מצב שעוד 25 שנה לא נשאר אף אחד, עוד 50 שנה לא נשאר אף אחד, אולי רק בישראל ואמריקה, כי באים לרצוח אותנו. וזה גרם להרבה הרבה אנשים, חוץ מאשתו של ג'ורג' קלוני, שהיא תתבייש לה, אבל זה גרם להרבה דרוזים בעולם, לבוא ולהגיד, תקשיבו, אני דרוזי. לשים את הדגל, לעמוד, לתת קריאה למען האחים שלהם והאחיות שלהם בסוריה, וזה פשוט, מצד אחד זה עצוב שזה מה שהביא אותנו לזה, מצד שני זה גם מאוד מחמם את הלב לראות. אבל אני פשוט, אני יודע יש כל כך הרבה דברים שצריך לדבר עליהם, אבל הוזכר פה הסיפור של הילדה הקטנה. האם אנחנו מדברים על הילדה שראו שירו לה בפנים והאף שלה כזה, זה הילדה שהיום מדובר עליה? כן, שמה זה חלה חטיב, ובעצם מה שעברה זה טבח של כל המשפחה. סיפור נוראי שהתפרסם לדעתי ברמה בינלאומית ממש, היא הסמל שבעצם ממחיש את כל מה שקורה עם הדרוזים שם, כל המשפחה שלה נטבחה, יש לה אח אחד שנשאר בלבנון, והיא הגיעה לפה בהשראת דוקטור אימאד חבוס וג'ואד חבוס, שיחד איתם הקמתי את החמ"ל, הם עושים עבודה... איך היא הגיעה לפה, סתם מתוך סקרנות, היא הייתה בסווידה הרי. היא הגיעה כמובן הכל בתיאום מול צה"ל, צה"ל עובד מסביב לשעון לטובת אחינו שם, אני חייבת להודות להם גם בפורום המצומצם הזה, הם עושים עבודת קודש ממש, כי הם מבינים את ההשלכות, הם מבינים גם שבאמונה שלנו אנחנו כולנו אחים, והיום אני פה, מחר אני שם, לפחות זה מה שאני חושבת ומאמינה, ולכן באמונה שלנו אתה חייב לשמור גם על הגזרה שם וגם על הגזרה פה. יש לנו את כל האינטרס שבעולם, ועכשיו הם הבינו חד משמעית שאנחנו בתוך זה ביחד. הדרוזים גם נרדפים שם, ואין להם שום אינטרס בעולם שמדינת ישראל לא תהיה חזקה כמו שהיא, במצב שהיא נמצאת בו היום, והעובדה שהניפו את דגלי ישראל כבר לא מעניין אותם, ואפילו אומרים בריש גלי, בואו תיקחו אותנו, כאילו אנחנו רוצים להיות, איזה מישהו דיבר איתי בטלפון משם, לוחם מאוד נחשב, הוא אומר לי, אמירה, אני מוכן מחר בבוקר להתגייס לגולני או לכל יחידה שלכם, הם מבינים את הרצון הטוב של מדינת ישראל לשמור עלינו בתור מיעוט. אין על הלוחמים הדרוזים, אין עליהם. רגע, אבל שוב, היא הייתה בסווידה, אז צה"ל הביא אותה במסור? כן, זה היה תיאום מול דוקטור חבוס וצה"ל, והגיעה לבית חולים זיו, ומזיו בעצם קיבלה טיפול הראשוני, ואז עברה לבית חולים הדסה. יש איזשהו קטע שמשרד הבריאות לא מכסה, כאילו, אתה צריך הרבה השקעה. זה לא בסל בריאות. זהו, ואז דיברנו עם שר הבריאות, הייתה לנו שיחה מאוד מעניינת, הוא בירך והחל לנו הרבה ברכה על כל מה שאנחנו עושים, אהב את זה, מאוד מתחבר לכל הרעיון של החמ"ל הרפואי,
ואמר והבטיח שהיא תקבל את כל הטיפול הנדרש, עד שהיא תסיים אותו לתומו, ממש עד הסוף, ואז היא תחזור בחזרה, בריאה ושלמה בעזרת השם. איזה פציעה יש לה? מה קרה לה בדיוק? יראו לה בפנים? אז קליה, לצערי הרב, קליה נכנס לה בפנים ויצא מהצד השני, וזה בעצם, היא צריכה גם ניתוח דרכי נשימה, וגם ניתוח פלסטי מאוד מורכב. בת כמה היא? 11 לדעתי. והיא זוכרת את האירוע? יצא לך כאילו? אפשר, זה אירוע טראומטי מדרגה ראשונה. טראומטי, זה מישהו שם לך קנה לראש וירה לך בפנים אחרי שהרג את המשפחה שלך? לא, אז היא התחבאה, ממה שהבנתי, התחבאה בתוך הארון, ובעצם התחילו לירות בכל המשפחה, אז היא במקרה נוצלה. זה מזכיר לנו ימים נוראים, שגם העם היהודי עבר, וזה לא נופל מזה, זה לא פחות. זה הסיפור שאחותה הייתה לידה ומתה לידה, וביקשה ממנה כוס מים, זה הסיפור הזה, או שאת לא יודעת? האמת שאני לא יודעת, אבל אני יודעת שהילדה הזאת תחיה עם הטראומה הזאת כנראה עד יומה האחרון. וואו. ופה בארץ יש משפחה שמלווה אותה? כן, בוודאי. מעבר לעובדה שכל העדה מלווה אותה, וזה מדהים לראות את העדה מתגייסת לטובת כל כך, יש לנו כל כך הרבה טוב בתוך העדה, שהייתי עדה לו בתקופה האחרונה, ואני מאוד גאה בזה. אבל היא מלווה, ומפה אנחנו גם מודים להנהלת הדסה, שעושה גם מדהים, מה שהם עושים שם, זה פשוט אנושיות בהתגלמותה. וואו. איזה מטורף. כן, זה באמת כאילו מטורף, אבל היא לא איבדה את העין, נכון? היה נראה כאילו... אני חושבת שאפשר, עכשיו הם באמצע התהליך של תיקון כל המצב הפלסטי, ואחרי שהיא תבריא, בעזרת השם אנחנו מתכוונים גם לבקר אותה, ומשם בעצם, אם תרצה, כמובן בהסכמה שלה, אנחנו כזה נראה איך אנחנו יכולים לעדכן עד כמה שאפשר עם האתיקה הרפואית, אם זה בסדר, לחשוף שהכל בסדר אצלה, ושהיא עברה את הכל, והיא מאחורי זה. את יודעת, מקודם אמרת, אני מאמינה שהיום אני פה, מחר אני שם, אני לא בטוח שהאוזן היהודית ממש מבינה בדיוק מה אמרת, שאני גם מאוד מתחבר לזה, כי אני אגיד לך את זה ככה, יש את ג'ורדן פיטרסון אומר שאם אתה עושה דברים למען אלוהים, כאילו אם אתה בא וכופה את האידיאולוגיה שלך למען אלוהים, אז זה אומר שאתה פסיכופת. אם אתה דואג למען עצמך, אז זה אומר שאתה בן אדם, אתה מודה שיש לך אינטרס אישי, ואתה דואג למען האינטרס שלך. אז בדיוק, אז זה מאוד אנוכי מצידי, אבל אני עוסק בדרוזים מתוך אינטרס נטו אישי. מתישהו הבנתי שאנחנו כעדה, כמורשת, עוד ב-2022 התחלתי לראות את זה, שאנחנו באמת בסכנת הכחדה. יש הגירה מטורפת, יש ארגונים אסלאמיסטים שמנסים לטבוח בנו, להשתלט עלינו, לעשות כל מיני דברים רעים. ואני הבנתי שכאילו אני יכול לחיות פה בווילה בג'ונגל ובללה-לנד, אבל משהו פשוט הבין שכדי שלילדה שלי יהיה טוב, לאנשים האלה צריך שיהיה טוב, אחרת אנחנו בבלגן מאוד גדול. אז אמרתי, אני רוצה להבטיח לעצמי את החיים אחר כך, שאם אני אמות עכשיו ואני אוולד בסווידה, אז שיהיה לי טוב, שיהיה לי נעים, שכאילו הסביבה שלי תהיה טובה. אני מתחברת למחשבה. וואו. אם גם מדברים על סווידה, אז את יכולה לתת לנו אולי תזכיר קצר מה המצב של הבתי חולים שם עכשיו? אני יכולה להגיד לך שהתפוקה של העבודה שלהם הייתה, כשדיברנו איתם פעם ראשונה, הייתה -10. לא היה להם כלום, לא יכלו, גם מגיע עכשיו אליהם מישהו בדרגה ממש פצע קטן שאפשר לטפל בו, לא יכלו, אין להם אמצעים, ואז תודה לאל הצלחנו לספק להם את כל מה שהם צריכים מבחינת ציוד רפואי וגם תרופות, הכל. יש לי, מי שאחראי עליי היום זה רופא צבאי לשעבר, ובהנחיה שלו הוא רופא טראומה, אז הנחה אותי גם מה לשלוח להם, ומשם בעצם שלחנו להם את כל הנדרש,
סיפקנו להם, אז היה מרגש לראות את התיעודים שלהם, אני רציתי רק לוודא, אמרתי להם רק צילום קטן שהכל מגיע, ואז שלחו לי תודה, קיבלנו את הכל, בשם שלי כמובן, ואז לראות את זה, ואז אומרים לי, התפוקה הייתה -10, אחרי זה עלתה ל-30, אחרי זה ל-70, היום הם משתלטים לגמרי, המצב שלהם די יציב, הם יכולים לטפל, אבל גם כששלחנו להם ציוד, מלא ציוד צריך חשמל, ואז אין להם חשמל שם. אז מה שאפשר לטפל, בעצם, אני חייבת להדגיש את זה, המטרה של החמ"ל הרפואי שלנו היום, זה להגיע לרמה שהם עצמאיים, לספק להם את כל מה שאפשר, גם ביום אחרי, גם לא משנה, הכינו אותנו שזה כנראה ייקח כמה חודשים טובים, כל הסיפור עם סוודה, ואז להגיע למצב שיש להם, כי יש להם רופאים טובים בסך הכל, אבל צריך לעזור להם מבחינת ציוד, דברים כאלה, אז להכין אותם שהם יטפלו בעצמם בצורה הכי בסיסית וטובה ומקצועית שיש, ואז אם יהיה מקרים חריגים, אז אפשר להביא אותם לארץ, אבל המטרה היא שלהם יהיה טוב, הם יהיו עצמאיים, יטפלו אחד בשני, ופחות להישען עלינו בתור מערכת בריאות, כי אנחנו גם ככה לא במצב טוב. כן. כרגע מי שפצוע קשה וחייב טיפול רפואי דחוף בסוודה, אין לו דרך להגיע לארץ, נכון? אלא אם כן יש... שכן, צה"ל פתח בית חולים שדה, מפה אני רוצה גם להודות לכל הרופאים. אבל זה בגבול עם ישראל, הבית חולים שדה. כן, ישראלי. לא, אבל אני אומר, החבר'ה בסוודה לא יכולים להגיע לבית חולים הזה, בגלל כל הבדואים שנמצאים בדארה שם. לא, מגיעים בהנחיית צה"ל, יש שם, הקימו בית חולים שדה, ואני לא אפרט על הדרך שהם מגיעים בה, אבל כאילו מגיעים לבית חולים שדה שם, ובעצם מקבלים את הטיפול המיטבי, מה שאפשר, מחזירים אותם בחזרה לסוודה, אני מסכימה איתך שהדרך מאוד מאתגרת, כי הייתה לנו לפני כמה ימים, מישהי בשם איוונה מונדר, שהייתה בבית חולים צפת, והסיפור שלה זעזע אותי וריסק לי את הלב, כי זה ממש שברון לב לשמוע את כל הסיפורים האלה, אתה פשוט מבין שהם בבעיה, זה הייתה בדרך לקבל איזשהו טיפול רפואי, פשוט ירו עליה ברכב ופגעו לה בעצב, מה שגרם לה לשיתוק, היא בת 23, אימא לשני ילדים, נכנסה לבית חולים זיו, הצלחנו לגייס לה כסף, אבל פיקוד צפון החליט שהיא לא מיועדת להמשך טיפול, ולצערי הרב החזירו אותה בחזרה. משיקולים, לא יודעת, אני בעצמי לא מבינה למה, אבל אני גם להילחם מול כל הבירוקרטיה הזאת, זה בפני עצמו סיפור מאוד מאתגר, אבל אני משאירה את זה למקום. אני הייתי רוצה לשאול אותך באמת איך, כי באמת סביב סוודה נגיד, יש את הגברים, הם ניסו להילחם, הם היו עריות, מנסור דיבר לא מזמן על שני האחים האלה שהגנו על כפר שלם פחות או יותר ונלחמו עד הרגע האחרון, זה כביכול הסיפורי גבורה הרגילים שאנחנו מכירים, אבל אנחנו יודעים גם שהאנשים האלה, באו עם אג'נדה גם לאנוס, כאילו היה בלט מאוד את העניין הזה של האונס של הנשים שלנו, היה אונס עם נשים שנאנסו ונהרגו אחר כך, אני אומר את זה רק בשביל שאנשים גם יבינו קודם כל מה הסקל של התופעה הזאת, אני זוכר אפרופו החמ"ל הרפואי, בימים הראשונים שאמרו לשלוח פוסטינור, עם כמה שזה לא נעים להגיד, כי באמת הייתה ממש תופעה מטורפת סביב הדבר הזה, ואיך את כאישה בעצם מתמודדת עם כל הדבר הזה, כי וואלה, זה חתיכת מסע. אני חייבת, מדהים, שאלה מדהימה, אני חשבתי עליה, אני לדעתי כל החודש האחרון, זה שני מובנים. דבר ראשון שאני חושבת שאנחנו הבנו, הסקנו מסקנות אחרי מה שקורה עם סוודה, אנחנו לא יכולים להתעלם מהעובדה שאנחנו עדה שמרנית מאוד. אני בעצמי הייתי צריכה, קיבלתי כמה גביעות כשרציתי ללמוד רפואה, לא, שכן לגור מחוץ לכפר, אי אפשר, כן אפשר, מה מותר, מה אסור. אז לעודד השכלה גבוהה לבנות, זה היה לא כזה טריוויאלי, הייתי צריכה ללחם על המקום שלי, אני חייבת להודות.
אז האמנתי בצדקת הדרך, וידעתי שיבוא יום שנצטרך את הנשים האלה, גם לינל, גם מואפה, גם חנן, כל הבחורות שנמצאות איתי היום, שהן אחיות במקצוע ופרמדיקיות, היום אנשים מבינים שלעודד השכלה לבנות זה לא רע, זה אפילו בסדר. אז זה מסקנה אחת שגיליתי, שברגעים האלה אתה מבין שאתה צריך this is our weapon, זה הנשק שלנו מול הצד השני. זה דבר ראשון, אבל אני חייבת לענות לשאלה שלך, שאיך ששמעתי את זה בתור אישה, אני חושבת שזה מה שגרם לי to be absolutely blind. אני כבר הייתי עיוורת וראיתי רק את המטרה האחת, וזה איך אני עוזרת לנשים האלה. איך אני מספקת להם את התרופות האלה, איך אני שולחת להם, גם אני צריכה לעבוד מסביב לשעון, גם אני צריכה לעזוב את הכל, וראיתי זה כמישן, humanitarian mission, ממש, זה היה הומניטרי ברמה שאני... לא, אני, כאילו, ברור, לא, אבל קודם כל אמרת, אנחנו עדה שמרנית, אז קודם כל, תני לנו מושג לגבי הסקייל של התופעה, כי אני לא מאמין, כי אני מאמין שלאנשים האלה לבוא להגיד על דבר כזה, זה כאילו משהו מטורף. אני יודעת, אז קודם כל היה יותר נוח להם להגיד לי את זה מאשר לגבר, וגם לספר לי על הדברים האלה מאוזן של אישה לאוזן של אישה נשמע הרבה יותר, בכל זאת, יותר כאילו קל, הייתי אומרת, למרות שהתופעה עצמה היא הייתה מאוד קריטית, אבל איך שסיפרו לי שמדובר בעשרות נשים שניסו שם, ושלחנו להם, אני זוכרת שבעצמי שמתי את כל הציוד, בעצמי, ממש בעצמי, לקחתי את הכל בידיי והכנסתי הכל לתוך קופסה, רשמתי עליה את מה שצריך בערבית, שזה בצורה מאוד עדינה, ווידיתי שזה יגיע לאיש הנכון, במקום הנכון, בבית חולים, ושלחתי כמובן, עשיתי איזשהו לוגיסטיקה, שנשים ידעו שיש תרופה שמיועדת לכל אלה שניסו בעצם. וואו. מטורף שפתאום מוצאת עצמך מתעסקת בדברים האלה. זאת אומרת, אני גדלת בישראל, אני חושב שהיה לך חיים די ישראלים וטובים, ואז יום אחד מוצאת עצמך מדברת עם אחיות וקרובות משפחה ודרוזיות שנאנסו על ידי ג'יהאדיסטים ודאעשיסטים, ופתאום מוצאת עצמך אורזת ארגזים מלאים וכל מיני תרופות ציוד רפואי שיוכל לעזור לאנשים שנאנסו, פשוט מטורף, מציוד מטורף. דבר אחד, שאם הייתי, אמרתי להם, זה המוטו שלי, אם הייתי בצד השני, הייתי רוצה שמישהו יעשה את מה שאני עושה להם, זה מה כאילו, הייתי מאחלת לעצמי שמישהו דואג ואכפתי מ100% מקום נקי, כמו שלי אכפת ממה שקורה. נכון. אתה יודע, כאילו, בנושא הזה של כל האסטרטגיה של הניצול המיני כאמצעי לחימה, שאנחנו רואים את הג'יהאדיסטים עושים, שהם באים והורגים גברים ואונסים נשים, גם מבוגרות, כדי להשפיל אותם וכאלה, אני בדיוק עכשיו דיברתי עם איזו אישה גרמניה, שאמרה לי שהיא מאוד כועסת על מה שצה"ל עושה, וככה וככה וככה. הסברתי לה, את צריכה להבין כאילו שצה"ל הוא צבא מוסרי ובצורה מטורפת, אני הייתי בקצין שם, אני יודע על מה אני מדבר. שימי לב שהיחידים שהולכים ואונסים, זה המוסלמים, זה הג'יהאדיסטים, הם באים ותוקפים, ואם זה בעזה, ואם זה בלבנון, ואם זה בסוריה, תראי לי חייל אחד של צה"ל, חייל אחד שהלך ואנס פלסטינית, חייל אחד לא מצאנו עדיין, שם יש מקרים של מאות, אם לא אלפים, אם לא עשרות אלפים, אתה מסתכל עכשיו על אפגניסטן, אבל כל מה שקורה, מה זה? חד משמעית, מסכימה איתך. פשוט ניצול מטורף של נשים, של ילדות קטנות, על ידי גברים סוטים וחולניים, והעולם שותק, העולם שותק. אני זוכר בשביעי באוקטובר, על האבא והבן שהשתתפו באונס, כאילו זה רמות של רוע שאנחנו לא מבינים בכלל. לא יכולים להבין. לא יכול לדמיין את זה, זה פשוט כן. ואני, ליבי גם... אני יותר כועסת גם על החוסר עמידה של האסלאם הנורמלי, בוא נגיד, מול מה שקורה. אני לא שומעת קולות נורמליים. כן. ואני פשוט מאוכזבת, אני חייבת להגיד, אני מאוכזבת
שתיקה שווה, הסכמה מבחינתי, אתה מסכים לזה מאוד מזה, כן. ילדות, אתה שומע פשוט סיפורים שאני מזדעזעת כל יום מחדש. יש לזה מושג, אמירה, זה נקרא ג'יהאד אל-ניקח, הם גם אנשים משתמשים בזה, כאילו, אנחנו לא מבינים את זה, אבל הם משתמשים בזה ככלי נשק. יש איזה מישהי אני ראיתי את הציוץ הזה וממש הזדעזעת, מישהי שהיא כאילו דתייה מוסלמית, שאומרת, עוד 9 חודשים תעלו לסווידה לאסוף את הילדים שלנו עם חלה, הם גאים בזה, זה כאילו חלק מהג'נדה. זה נוראי, זה נוראי. חולני. אגב, שנייה רגע, רק לוודא שהקהל מבין, חבר'ה, זה לא בירה, אוקיי? זה משקה גרמני שקוראים לו שפצי, זה לא פרסומת למשקה הזה, זה פשוט קולה וקינלי. אז כאילו, רק שידעו, מי שרואה את זה שם עכשיו, שזה לא. שזה לא אלכוהול. אם הם מדברים על כל הנושא הזה של נשים, של קורבנות של אונס ושל כל הטרור שקורה, אני מאוד מאוד מוחזב מכמה ידידות שלי שהן באות מעולם הרפואה אגב, והם היו מאוד מאוד פעילות בכל מה שקשור לפלסטין, עשו דברים מאוד נפלאים אגב, כל מה שקשור לפלסטינים וישראל, וגם רופאים ללא גבולות, וממש כאילו אנשים שהסתכלתי עליהם בהערצה, ואמרתי, בואו תקשיב, הם באמת הולכים ומנסים להציל את העולם, ועבדו בהאיטי, והלכו עם משלחות מסתם ישראל והכל, והיו מאוד מאוד על השמאל הקיצוני, הייתי קורא לזה גם לפעמים, מאוד מאוד נגד הרבה מהדברים שקוראים בממשלה, ומאוד מאוד פרו-הפלסטינים. והנה עכשיו יש רצח ואונס של העדה הדרוזית, ואני לא רואה ציוץ אחד מהם, ואני אומר לך, ברגע שראיתי את זה, אמרתי, האנשים האלה נשרפו אצלי. זהו, הם כאילו מראה חד משמעית שהמנוע האתי וההומניטרי שלהם הוא יותר פוליטי. כן, וכשזה נוח. בדיוק, וכשהאינטרסים שלך הם פוליטיים, אז כשנוח לך עכשיו לבוא ולהראות משבר הומניטרי אתה מראה, וכשלא נוח לך אתה לא מראה. וזה הרבה ארגונים גם, כמו ארגונים של ה-Human Watch ו-Women's Watch, וכל השטויות האלה שהולכים בעולם, כאילו, שפשוט ישבו בשקט, שאנסו נשים יהודיות, לא אמרו מילה, שאנסו נשים דרוזיות, לא אמרו מילה. אתה מבין? אז זה באמת מראה על פשיטה מוסרית מוחלטת, בקרב הרבה מהארגונים האלה, ועד בתור אחת שכאילו, אני עבדתי הרבה באפריקה, עזרתי לחברים שם לבנות בית ספר, בית יתומים, אז יצא לי לעבוד הרבה גם כן עם צוותים רפואיים, וכל מיני אנשים שהם פשוט מדהימים, באמת, הלכו ועשו מטוב ליבם, וללכת לעבוד במקומות מאוד מאוד נידחים, אבל אתה רואה שיש לך את האנשים המדהימים שעושים את זה באמת מתוך קריאה לעזור למין האנושי, ויש לך את האלה שעושים את זה פשוט כדי לשרת סוג של אינטרס פנימי אישי כזה, ובדרך כלל זה מהול גם בהרבה פוליטיקה רעילה. אז עכשיו שאתה רואה מה שקורה עם הדרוזים, פשוט מאוד כואב לי לראות שיש הרבה שתיקה מכל הארגונים האלה, וגם חלקם גם מתוך הארץ, אני חייב להגיד. נכון. מאוד מאוד מאכזב. מה שמעצבן בזה זה תכלס, שאני חושב, קודם כל שהם גיבורים על מי שנוח, אתה יודע, כשאתה יכול לבוא ולהגיד על ישראל, ולבוא וכאילו לשחק אותה כאילו צדיק מוסרי, ולעשות לעצמך איזשהו נעים על האגו, שכאילו אתה עושה משהו טוב, אבל אתה פחדן מדי בשביל לבוא להגיד לאנשים שהם מפלצות בפרצוף שלהם, כי אתה מפחד כאילו שוואלה, אתה מפחד על עצמך ואתה עושה כל מיני מניפולציות על עצמך כדי להצדיק לעצמך למה נגד הפלסטינים אתה לא אומר עליהם שהם חיות אדם, ועל ישראל קל לך להגיד שהם חיות אדם, כי אתה יודע שהסביבה נפלות את זה. זה שיש קהל, בדיוק. וואו, אז רגע, אני שמעתי שבסווידה עכשיו אין להם כמעט מים, שדיברנו אתמול עם בחור מסווידה שהסביר לנו ואמר לנו שהרבה מהבתים אין להם מים בברז אפילו, והשאלה שלי גם לגבי הבתי חולים, איך הם מתמודדים עם זה כאילו? תראה, התנאים שהם נמצאים בהם באמת הם ברמה מאוד מאוד מאוד, אנחנו לא רגילים אפילו לראות או לשמוע או להבין דברים כאלה, אבל פונים אליי על בסיס, אני חייבת להגיד לך יומיומי, הם פשוט ראו שיש מענה, ואני מבינה את זה, יש מענה רפואי לכל הצרות וכל המקרים ההומניטריים שיש,
אבל באיזשהו מקום, גם עם החיבור שלנו להרבה גורמים, אתה בסופו של דבר גם צריך מקור מימון, אם אפשר להגדיר את זה ככה. כי תחשוב שכל תרופה עולה מלא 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 כסף, ומשרד הבריאות ובצדק אמר, יש לי קריטריונים, אני לא יכול עכשיו להכיל, מדובר שם במינימום 400,000 תושבים, במינימום. וזה חתיכת נטל, לקחת מה שזה, אז קוראים בשפת הרפואה לזה טריאז', סינון, מה שאפשר, מה שהם כן יכולים לספק אז מספקים, ומה שלא, אנחנו מנסים למצוא איזושהי אלטרנטיבה רפואית, הומניטרית למערך הזה. עכשיו, המצב שם הוא די קשה, במיוחד למטופלים עם רקע סרטן, כל הסוגים כמעט, כי קשה לספק. גם ככה היה לפני האירועים האלה, המצב קשה בסוריה, עכשיו זה רק יחמיר. וזה דבר ראשון. ודבר שני, זה כל המטופלים שצריכים לצאת מתוך השערים, שזה בפני עצמו גם סיפור מאוד קשה, ואנחנו מנסים גם למצוא להם אלטרנטיבות הגיוניות ומובנות, כאילו, יחד עם כל הגורמים. עכשיו, כמו שאמרתי, הבירוקרטיה גם בתוך העדה היא מאוד מאתגרת, וגם מחוץ לעדה היא מאוד מאתגרת. כן. אז זה קשה. תכלס גם שואלים הרבה אנשים פה בצ'אט, אני רואה, איך אפשר לעזור, איך אפשר לתרום, כאילו, וגם איפה נמצא החמ"ל? יפה, אז החמ"ל נמצא ביוצרים 22 כרמל, זה חמ"ל שהוקם, היה מרכז רפואי של דוקטור חבוס, חילקנו את זה לחצי, חצי זה רק חמ"ל רפואי, ממוזג עם כל התנאים של תרופות, דברים כאלה, אז בכרמל מוזמנים גם לבקר, ולשם כך גם נוצרה עמותה, שבעצם אני פחות בקיאה בכל העניין של הכספים, יש שני קצינים דרוזים שלקחו על עצמם את החלק הזה, עומרי אבודולה שהוא מירכא, עושה עבודה מדהימה, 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 ועוד מישהו שנמצא איתנו בחמ"ל, בעילום שם ביקש, והם נמצאים שם, יש כמובן עמותה שדואגת לרכוש את כל התרופות האלה, ולספק אותם למקורות, מי שמעוניין לעזור, אז זה יותר מנשמח, וגם זה מצווה גדולה, אז זה לגבי זה גם. זהו, אני הבנתי, וזה בא מסיפור אישי, בגלל זה יצא לי להכיר את זה טיפה, קרוב משפחה שלי, שלא ידעתי שהוא קיים בכלל, עד לאחרונה, והוא בגילי, והוא אבא, ויש לו 3 ילדים, והוא יצא להילחם על הבית שלו, ולשמור על המשפחה שלו, והוא ירו לו ברגל. והוא התעלף, ואז התעורר, חילצו אותו תחת אש, הלוחמים הדרוזים, והוא התעורר אחרי זה בתוך הבית חולים, שיום אחרי זה, אגב, שחטו את כולם שם, הוא יצא מהבית חולים הזה יום לפני ששחטו את כולם, פשוט כי לא היה להם מספיק מיטות, אז שלחו אותו. הוא התעורר שם, והיה לו כדור ברגל, ונתנו לו סוג של טיפול, ואז אמרו לו, אתה צריך לצאת, ולקחו אותו הביתה, ויום אחרי זה נכנסו, אגב, ושחטו את כל מי שהיה בבית חולים. ועכשיו מנסים כבר הרבה זמן לעשות לו ניתוח, כדי להציל לו את הרגל, אחרת יצאו לקרות את הרגל, הבעיה שאין להם את הציוד הרפואי, אין להם את העדה, את הערכה של הכלים, ואין להם את הברגים שצריך. ואנחנו כבר מנסים בנרות להשיג לו את זה, ואי אפשר לשלוח ציוד רפואי מדמשק לתוך סוודה, כי עושים אמבושים לאמבולנסים, ויורים בהם ועוצרים אותם, וזה סיפור אחד, מיני רבים שם, שיש להם כל כך הרבה צרכים. עכשיו, כמובן, אני מתאר לעצמי שמה שמגיע לארץ, המקרים הקיצוניים לא של שיפור תנאי חיים, אלא של הצלת חיים. כן. אז אתה פשוט, כדי שהקהל יבין, יש שם מקרים שהם פשוט קשה להבין אותם, ועוד משהו, נגיד המקרה הזה של האבא הזה. אם הוא מחר יקרטו לו את הרגל, משהו שאגב יכול להימנע מאוד מאוד בקלות, אם יפסיקו את הסגר על סוודה, אז זה אומר שזה בן אדם שיהיה קטוע רגל. להיות קטוע רגל עכשיו בסוריה, או בסוודה, זה דין מוות. אין ביטוח לאומי שיתמוך בך, אין פיזיותרפיה סיעודית שיעזור לך להשתקם. אתה צריך, יש לך ילדים קטנים, אין אוכל. מי ילך להביא אוכל? תשלח את האישה עכשיו לצאת לסכנות ולחפש אוכל, איפה הילדים יהיו? אין לך גני ילדים עכשיו. גם. זה פשוט מצב שהוא מטורף, איך אתה דואג למשפחה שלך, איך אתה דואג לעצמך, אתה תהפוך לקבצן.
אתה תהיה במצב עכשיו שאם תוקפים מחר, אתה נטל על האוכלוסייה נקרא לזה, ויהיה להם קשה לשמור עליך. אז זה רק לתת דוגמה קטנה של המצב העגום שם, מעבר לזה שאין להם אוכל, מעבר לזה שאין להם מים, וכל זה יכול להיפטר בשנייה, אם ירדן תפתח את הגבול, בשנייה. או אם יאשרו לעשות מסדרון הומניטרי שיגיע עד לסוודה בצורה רשמית ויעזור לתמוך בהם, ובו זמנית אנחנו בממשלה שלנו, ואני אוהב את הממשלה שלנו, אנחנו מדינה מדהימה, אבל אנחנו שולחים אוכל לחמאס, מכינים מסעיות מלאות בתרופות ובאוכל לחמאס, וטוב ששולחים לשם, כי אנחנו מדינה הומניטרית, אבל חוטפים לנו את זה, גונבים את זה, ואנחנו מאכילים את חמאס. אני באמת הייתי רוצה לראות איך אנחנו מצליחים לדחוף אפילו עוד יותר, לעזור לדרוזים בסוודה ולהר שם, זה לא רק לדרוזים אגב, זה גם לנוצרים וזה לעלווייט שנמצאים שם, ולבני המיעוטים, הבני המיעוטים בסוריה נמצאים במצב שהוא סיוט עלי אדמות, סיוט עלי אדמות. הזכרתם חולי סרטן, אני פשוט כואב לי הלב, כי אני מכיר אנשים מבוגרים שיש להם את זה, וכמה כאב הם עוברים, וכמה הם צריכים את המשפחה ואת התמיכה, ולחשוב שיש מישהו עכשיו שמבלה את שארית ימיו, בכאב מטורף בכל הגוף, ואין לו דברים שיכולים לעזור לו, כאילו, זה פשוט מסכנים, זה פשוט מצב ממש עגום של מה שקורה שם. מסכימה איתך. אז מאותו מקום החלטנו לפעול, וגם לעתיד, שיהיה מענה, כתובת רצינית, נטולת, אני מדגישה את זה. אנחנו יוזמת צעירים שנטולת כל כיוון אפשרי, רק רפואה, שיהיה מענה גם ברמה בינלאומית, אגב. זו המטרה הסופית שלנו, שאם יהיה צורך לעזור לכל דרוזי, כמו שיש חב"ד אצל אחינו היהודים, אותו רעיון, רק שבתחום הרפואה שאנחנו טובים בו, ושיהיה מענה. ולשם כך אנחנו גם גייסנו את העמותה, כדי שנוכל בעצם באיזשהו דרך גם לממן את כל הטיפולים האלה, וגם את כל התרופות, בעיקר תרופות שאנחנו יכולים לשלוח. אז אני מבינה מה שאתה אומר, אבל אני למדתי פשוט, הכי קל לשבת ולבכות שהמצב קשה, אבל השאלה היא איך אנחנו פועלים מתוך מקום של לחץ ומקום של עזרה, ואני רואה this is our vision, לשם אנחנו חותרים, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות, וגם אם יש הרבה אנשים לצערי הרב מנסים לתרבד ולעצור תהליכים כל כך הומניטריים, אני אומרת את זה בצער רב, אבל אנחנו מתמקדים בעשייה. אני רוצה להוסיף על זה עוד משהו לשאול, אם בעצם משתמשים בכל הארגונים האלה של האו"ם, רופאים ללא גבולות ודברים כאלה של לקחת את האנרגיה שלהם ובמקום לבזבז אותה על מקומות... התשובה היא לא. כשזה מגיע לדרוזים, משום מה פתאום אין אנושיות. אני אגיד לך למה. הדרוזים זה מיעוטים, זה קטנה, אין לה הרבה כסף. רוב הדרוזים זה אנשים פשוטים שהם עובדי את האדמה, אנשים מעמד הביניים שפשוט חיים, חיה ותן לחיות. אנחנו גם מיליון איש בעולם. יש לך עכשיו את הסונה ואת השיעה, שזה 2 ביליון איש, יש להם המון כסף, המון לובים בכל מיני מדינות, הם קנו פחות או יותר את האו"ם, הם קנו פחות או יותר כל מיני ארגונים רפואיים וחברות חדשות וכאלה, והדרוזים היא עצם בגרון שלהם. למה? אנחנו גורמים להם לראות רע. אנחנו גורמים להם לראות רע, כי אנחנו פשוט חושפים את המעשים שלהם. אז עכשיו הם באים לרצוח אותנו, באים להשמיד אותנו, ואם אתה עכשיו מתחיל לשים את זה בכל התקשורת ובכל החדשות, בוא תראו את המצב של הדרוזים, בוא תעזרו להם, יש שם ילדות קטנות שחטפו אותם, שיראו בהם, נשים שנאנסו. השאלה שתבוא אחרי זה, רגע, מי ירה בהם? מי אנס אותם? מי חטף אותם? אני אגיד לך, אבל... פתאום החבר'ה בעלי הכסף, שמגנים על המשוגעים האלה, צריכים לבוא ולהסביר את זה, אז בגלל זה יש לך הרבה אינטרס to hush it down, כנ"ל אגב עם היהודים בקטע הזה, כי מה שקורה עם היהודים, ככל שאתה מסתכל יותר טוב על היהודים ועל ישראל, אתה פשוט מבין עד כמה הם טובים, עד כמה הם עם באמת מדהים וייחודי, שיצא מהשואה והקים מדינה לתפארת, ובתוך המדינה הזאת נותן לבני מיעוטים כמונו, לגדול איתם כשווה ערך, כתף אל כתף, וזה פשוט מדהים כאילו, ילדות דרוזיות מירכא, בגיל 16 ו-14, שלחו לוויין לחלל, ילדות דרוזיות בגיל הזה, בסוריה, בסוודה, חוטפים אותם,
אז כאילו, להראות את היופי של הדרוזים או של היהודים, יש פה אינטרס שהוא אנשים שלא רוצים שיראו את זה, כי זה אבל גורם עדיין, מאוד רע. אני זוכר נגיד כשהייתי נער היה איזה מחבל פלסטיני שקראו לו ת'אבת, יש בית חולים בטול כרם עליו, שהוא ניצל את זה שהוא ברופאים ללא גבולות כדי לבוא ולהיכנס לעשות פיגוע. עכשיו, אתה צודק במה שאתה אומר, אבל אני אומר שיש פה הזדמנות הסברתית לישראל שהיא מטורפת, כן. כי מה שקורה פה, החבר'ה האלה, זאת אומרת הרעים נקרא להם, משתמשים בהרבה useful idiots שהם רוצים לעשות טוב, ואז כאילו אומרים להם ישראל רע, לך תעזור לישראל. ופה כן. ישראל, אם היא יכולה להכניס את זה לשיח הבינלאומי, מישהו שיעלה לאום, יגיד אנחנו צריכים משלחות של זה, אז כאילו אתה מנתב את האנרגיה לעולם שהוא מספיק טיפש, לא להבדיל בין עזה לבין סווידה, ופשוט כאילו לקחת את זה, לעשות עם זה משהו שהוא טוב, כי הרבה מהאנשים האלה באמת חלקם רשעים שרוצים לעשות רע לישראל, אבל הרבה מהם הם פשוט טמבלים שמשתמשים בהם ככלי נשק נגד ישראל, ולמה ישראל לא עושה עם זה ברמה הבינלאומית משהו, של חבר'ה בואו ניכנס דרך ירדן, הצלב האדום, אני לא יודע מה, זה ארגונים שיש להם גם תקציב, גם כוח, גם הרבה מאוד דברים, ולנו זה פשוט כואב, כאילו אתה יודע שאפשר לאנוס, לטבוח ולהרוג אותנו, ואף אחד לא מתייחס לזה, ואין להם חוץ מאיתנו, אין להם אף אחד. כן. אני חושב שמדינת ישראל מתחילה טיפה להתעורר לזה ולהבין, כי אני כבר אומר את זה הרבה זמן, שאנחנו הדרוזים, אנחנו הכלי הסברה הכי טוב שיש למדינת ישראל. ואני זוכר שהיה לי חברה מאוד מאוד טובה שלי, היא הייתה שגרירה בארצות הברית, במיימי, היא ניהלה שם את השגרירות, והיא ניסתה הרבה זמן לשכנע אותי ללכת לקורס צוערים של להיות שגריר ודיפלומט וכאלה, כמעט הצליחה לשכנע אותי אגב, עזרה לי להגיש את הבקשה, אבל אז יצא שהקורס מתחיל בזמן שהלכתי לעשות את שביל ירדן, איפה שחטפו אותי בירדן, אז אמרתי ללכת את ירדן ולהיחטף על ידי בדואים, או ללכת להיות צוער במשרד החוץ, אז אמרתי ירדן, בדואים. בכל מקרה, הנקודה שתמיד הייתי אומר שם, זה שתסתכלו עלינו הדרוזים, ועל היהודים, על הקשר המיוחד שנוצר פה. שתי קבוצות בני מיעוטים, קיבלנו את אותו ממו, כמו כל המוסלמים שהיו באזור פה, היהודים באו לפה, באים להשמיד אותם, בואו תעזרו לנו, תצאו מהכפרים, תחזרו. אנחנו בחרנו לא להשמיד את היהודים, אנחנו בחרנו כן לעמוד לצד היהודים, ומאז אנחנו חיים אחד לאחד איתם, ויש לנו את כל הזכויות, את כל החובות. זו עדה מאוד מיוחדת, אין הרבה עדות כאלה בכלל בארץ, יש לה את כל החובות והזכויות, כתף אל כתף, ואנחנו פשוט באמת מראים לעולם מה זה אומר דו-קיום אמיתי. וזה דבר שמדינת ישראל צריכה לנגן עליו. מדינת ישראל צריכה להרים את זה, ולבוא ולהראות, שים זכוכית מגדלת, תסתכלו, חבר'ה, אתם קוראים לנו אפרטהייד, בואו תסבירו את זה, כאילו, איך אתם מסבירים את זה? והם לא עושים את זה מספיק טוב לפי דעתי, וזה פספוס גדול של המדינה. אבל בואו נחזור לסווידה וליוזמה המטורפת הזאת, שאת עושה שם, אם אנשים רוצים להתנדב אצלכם, אתם צריכים, איך אנחנו יכולים לעזור לך? לי וחליפה יש פלטפורמה גדולה, אני בעיקר באנגלית, הוא בעברית, שתינו עושים בערבית, איך אנחנו יכולים לעזור לכם? אז בעיקר, לדעתי, כרגע, האישו שלנו זה לנסות לממן את כל המקרים האלה שאנחנו, לפעמים אנחנו כן מצליחים דרך אנשים טובים כמוכם לגייס לשם כך אנשים, והרבה פעמים לצערי, נגיד אתמול היה לי פנייה של פרוטזה, קטוע רגל, והמדינה לא יכולה לתת מענה לדבר כזה, כי זה יקר יחסית, אז החלטנו שאנחנו רוצים בצורה הכי שקופה שיש, לגייס לשם כך בעצם מימון מכל העולם, ולממן את כל המקרים האלה, כדי שהם יחזרו בביטחה לביתם, בצורה הכי טובה שיש. מה שמשרד הבריאות שעושה עבודת קודש, משרד הבריאות הישראלי עושה זה מעל ומעבר, אבל יש הרבה מקרים, ובצדק אני חושבת, בעקבות כל החלק הכלכלי, שהם לא יכולים לקחת על עצמם, ושם אנחנו יכולים לדעתי בתור, עכשיו בעזרתכם גם, לגייס לשם כך אנשים שיוכלו לעזור לנו לממן אותם. אז אמירה, בוא אני אעשה לך שיעורי בית, או אולי כבר עשית את השיעורי בית האלה, אני פונים אליי מלא אנשים, מתחילת המלחמה עד עכשיו,
איך אני יכול לתרום, לאיפה אני יכול לתרום, יש לי כסף, מה אני יכול לעשות. ואחד הסיבות שאמרתי להם עד עכשיו, אני מצטער, אין לי מי להביא לכם, כי פשוט לא הצלחתי למצוא משהו שאני יכול להגיד, עמותה שאני יכול לשים עליה את היד, להגיד וואלה, אני יודע שזה ילך לכיוון טוב. דיברתי עם אנשים, דיברתי עם הרבה אנשים, פנו אליי, הרבה אנשים, ובדרך כלל התשובה שלהם ששאלתי אותם, בואו תסבירו לי איפה הכסף ילך, היה אתקל אללה, תדאג לזה, ואמרתי, סליחה חבר, אתקל אללה עם כל הכבוד, ויש הרבה כבוד, אבל זה לא המקום פה, אני רוצה לדעת באמת שאם אני עכשיו אומר לבן אדם, הנה, זה הלינק, אתה תוכל לעזור, זה באמת יגיע ולעזור. אז אם יש לכם לעמותה שלכם, איזשהו לינק, תשלחי לי אותו, תשלחי לי איזשהו מסבר או איזה וידאו שיסביר על זה טיפה, ואני אשב ואסתכל ואחקור את זה טיפה, ואז אני בשמחה, אפיץ את זה בכל המקומות שאני יכול להפיץ את זה, בכל שידור שאני אעלה, אם זה בחדשות בחול, בעולם ולא יודע מה, להגיד זה הדרך, כי וואלה, עכשיו לקנות פרוטזה לבן אדם דרוזי, או להביא תרופות לסרטן, לאיש זקן שרוצה לחיות בכבוד בסוף ימיו, או לאמא בהיריון, או לאישה חס וחלילה שנאנסה, זה בעיניי מצווה משמיים, שאני יותר ויותר משמח, ואני יודע שהרבה מהעוקבים בבית גם מאוד ישמחו, כי הרבה אנשים שואלים איך אנחנו יכולים לעזור, ולא מצליחים למצוא להם את הכתובות, כי קשה. אני מסכימה איתך, וגם כשצריכנו למצוא דרכים, מכיוון שהתרופות משמעותית יותר זולות גם בדמשק, אז יש אנשים טובים שגם מצליחים לספק משם, ואז אני בעצמי יכולה להגיד לך שבידיי שלחתי את הכסף לשם, וקנינו משם והעלינו את זה לסוודה. זאת אומרת, מדמשק, שלחו את זה לסוודה, וככה גם וידאתי שזה מגיע בצורה קצת יותר מהירה, ומספק את זה למקום הנכון. אז זה אחד הדברים שאנחנו עושים, אני מנסה כאילו כמה שפחות לפרט על הדברים, אבל אנחנו עושים באמת עבודה שדורשת מאיתנו הרבה, אני הייתי אומרת, כוח נפשי אדיר, כדי לשרוד את רמת הפניות שמגיעה, ולכן אנחנו גם בטבלאות רושמים את כל המקרים, ממש רושמים את כל המקרים, ועושים איזשהו סינון, זה יכול לקבל פה, הוא יכול לקבל שם, עבודה מאוד אינטנסיבית ומקצועית. אני אגיד לך את זה ככה, אני ומנסור עשינו הרבה שיחות על זה, כי באמת יש לנו בעיה עם זה שהרבה ממנגנוני התרומות הם לא שקופים. אני יודע, יש מגבלות, סוריה, עניינים, זה, אבל לנו היה מאוד קשה לבוא להגיד, הנה, תתרמו לפה, כי אנחנו יודעים לאן הכסף הזה הולך. אז אני חושב שאני ומנסור, אני איתך גם מנסור באמצעים הצנועים שלי, אם תעשו איזשהו אומדן של כמה כסף, אני יודע שאם יש איזושהי מטרה, אז אנחנו נדע להגיע אליה. ואני מוכן באמת להתאבד על הדבר הזה, כי זה סופר חשוב. יש את החורף מגיע עכשיו, יש חיסונים, יש עניינים שצריך לתת, כל מיני אנטיביוטיקות וכל מיני דברים כאלה שהם ממש קריטיים. יש שם מלא אנשים מחוסרי בית, בקור קפוא ועניינים. קור כלבים, בסוריה, בחורף, בסוודה, דמיינו את החרמון, פחות או יותר. אז ברשותך, אנחנו נשמח לעזור ממש, את תביאי לנו את הסיפורים וכמה כסף אתם צריכים, ונעשה הכל בשביל להתאבד על הדבר הזה. בוודאי. אגב, בדקתי מה ראשי תיבות של חב"ד, זה שהתנדבתי שם כמה פעמים בחול, אני והרב בפרו, הוא רצה לעשות ארוחה לכל היהודים בראש השנה, לא, בחנוכה נראה לי, סוכות, ואף אחד מהאשכנזים שם לא רצה איך לשחוט את התרנגולות, אז רק אני הרמתי את היד, ואמר לי, אז הנה יהודי צדיק, אמרתי לו דרוזי צדיק, הלכתי, אני גדלתי בכפר, מה אני רגיל לחתונה, אני רואה ראש של עז ככה מצמץ עליי בתור ילד, כאילו, מה זה? כן, אז בכל מקרה, ראשי תיבות של חב"ד זה חוכמה, בינה ודעת, ואני אומר, צריך ליצור איזה חב"ד דרוזי, לתת לו איזשהו, באמת, משהו שהוא מקור שעוזר לדרוזים בכל העולם, כי גם באירופה מתחיל להיות מסוכן להיות דרוזי, גם באירופה מתחיל להיות לא נעים להיות דרוזי. שמעתי על הרבה סיפורים, גם בתוך החמ"ל של אנשים קרובי משפחה שרדפו אותם בגרמניה בעיקר, המבטא שלנו מאוד מזוהה בערבית בתור דרוזים, עם הכף והמבטא. אז אנשים רודפים אותם, אין לנו בכלל ספק שזה הולך ונהיה מאוד רע.
גם שמעתי סיפורים של מי שנמצא במפרץ, גם המצב שם לא מבריק במיוחד לצערי, אני קצת, אני חייבת להגיד, אני טיפה כזה כבר לא מבינה למה פתאום הכל כזה נגד, כאילו אנשים חשכו עיניהם לגבי האמת, ורק יש לנו את התמיכה של ישראל, אני חייבת להגיד. המקום היחיד הבטוח היום לדרוזים זה מדינת ישראל. את יודעת איזה הלם זה היה להרבה מהדרוזים בסוריה, שכל החיים שלהם עבדו עליהם שהם חלק מהאומה הערבית. אני יודעת. אנחנו איתכם, ואנחנו איתכם, והיהודים הם האויבים שלנו, והיהודים הם השטן, ואמריקה הם האויבים, והם לא אכלו את זה, הדרוזים אמרו, תקשיבו, לא יודע לגבי זה, אבל זה מה שהם שמעו. ופתאום עכשיו, ואנחנו שומעים את זה מאנשים מסוודה, גם אתמול וגם מלא פעמים שמעתי את זה, פתאום אתה יודע שהגיעה המלחמה, וכבר אסד טובח בהם כבר עשרות שנים, ועכשיו העם הסורי טובח בהם, ואז פתאום רואים שירדן לא פותחת להם דלת, ערב הסעודית לא עומדת איתם, קטר לא עומדת איתם, אף אחד לא עומד איתם. והם רואים פתאום שהיחידים שעומדים איתם, זה הדרוזים בישראל, וזה היהודים בישראל. וזה פשוט, אני אומר לך, כאילו, פשוט, הם לא ידעו לאכול את זה, הם היו בהלם, ואז נפתחו להרבה מהם העיניים. פגשתי עכשיו בשוויץ, שהייתי משפחה דרוזית, שהייתה גרה בכפר, שפוצל במג'דל שמס, אתה יודע, שאתה במג'דל שמס, ויש את הכפר השכן שלו, איך קראו לו? אני לא זוכר. חבר. איך קוראים לו? חבר? לא. חבר. כן. אז הוא רופא אגב, הוא גם רופא, והוא עכשיו גם רופא בגרמניה, הוא עבר לגרמניה, הצליח לברוח והגיע, והוא... זאת אומרת שיש מלא דרוזים בגרמניה. מלא דרוזים גם רופאים וכאלה, אנשים מאוד מאוד מרשימים, בכל מקרה. אז הוא אומר שהחלום שלו זה לבוא לישראל, כי הוא כל החיים שלו, היה לפעמים נוסע עם האוטו ככה, עם אשתו, עם בת זוגתו, ועוצרים כזה וסקלים על הגבול, הוא אומר לה, וואלה, אני מת לדעת מה הולך שם, מת לדעת מה קורה שם עם המשפחה שלי, ולא נראה לי שמה שמספרים לנו זה האמת. אבל הוא לא העז לדבר על זה בקול, כי יכולים לעצור ולהעלים אותך, ועכשיו פתאום הוא רואה אותנו, את הדרוזים ואת היהודים בישראל, היחידים שעומדים לצידם, והוא פשוט אומר, בונה, שיקרו עלינו כל החיים שלנו, כל החיים שלנו שיקרו עלינו, ועכשיו אנחנו רואים באמת מי החברים שלנו ומי האויבים שלנו. וזה עצוב, אבל מצד שני זה גם כן מדהים לראות, ואני כל כך שמח שאנחנו חיים בצד הנכון של ההיסטוריה. בדיוק. אבל תראה, אני יכולה להגיד לך שמה שעוברים היום, העדה הדרוזית, מה שהיא עוברת, לדעתי, מי שלא קם ועושה מה שהוא יכול, עם היכולות שיש לו, ההיסטוריה תשפוט אותו. כי אני לא חושבת שעברנו אי פעם בתור עדה, אנחנו במלחמת קיום, זה ממש פשוטו כמשמעו. אנחנו נמצאים בתקופה הכי נוראית שידעה העדה אי פעם בהיסטוריה, ואם זה לא הזמן לקום ולעשות משהו, אני חושבת שמישהו צריך לבדוק את האנושיות שיש בתוכו, כי זה לא אנושי מה שקורה, ממש. כן, זה או שנבטיח את עצמאותה של סווידה כבירה של הלאום והעם הדרוזי, או שאנחנו הולכים להיטמע ולהיכחד. הלו, עוספיה זה הבירה של זה, אם מרר אז מרר. גם ככה מתפרחות כל היום בחמ"ל. כן, דליה זה הפרברים, שמח לשוק. מי שתכנז יותר ממי. כן, שמח לשוק בדליה, ואז סווידה, אחלה, אתה יודע. על הדרך. החבר'ה בגליל חושבים שאנחנו השתכנזנו, אז יש לי בשורות בשבילכם. תקשיבי, אני גדלתי במרר ובעוספיה, אז השתכנזתם. השתכנזתם. אני מרגיש את זה, כאילו, כל פעם שאני הולך לעוספיה, זה כאילו אני שייך לחו"ל, אני הולך למרר, אני הולך לכפר דרוזי אסלי, כאילו, אז בוא נקרא לזה בשמם. אתה ויחד עם חליפה, אתם מסמלים את הדור היפה החדש. אני חושבת שגם בתקופה האחרונה נחשפתי לכל כך הרבה צעירים שיש להם יכולת א', הסברה מטורפת, והם גם בשתי כובעים, כמו שאומרים, זה מדהים, מדהים. אני חושבת שהקולות שלכם צריכים להישמע כמה שיותר, כי זה הקול השפוי, האמיתי, הנכון, שבעיניי, אותי לפחות, לגמרי מייצג אותי. כן, חליפה יקרה לנו צעירים. כן. השיער שלי מבלבל, אבל אני עוד מעט בן 40, כן?
בסדר, זה אבל נכון. יפה, אני לוקח את המחמאה, אני בסדר. יש לי כבר הרבה שנים, מאז אני בן 20 פחות או יותר. אמירה יקירתי, אני רוצה לתת לך, אנחנו מתקרבים לסיום, וזה כאילו, פשוט כיף. תמיד קשה, זה החלק הכי קשה לי תמיד, שמת לב, מנסור, שאנחנו צריכים לסכן, זה, אתה יודע, יש כל כך הרבה... כל פעם אנחנו אומרים 45 דקות, ואז אני גם אומר לחליף אחרי השינתוקי, יש לי פיצוץ אחי, אבל חלס, 45 דקות. כן, כן, פעם 45 דקות, בום, שעה וחצי. כי אתה יודע, דברים חשובים, אז אני רוצה לתת לך במה ככה, אם יש לך עוד דברים שעוד לא דיברת עליהם, דברים גם לחדד שוב פעם, איך אנחנו יכולים לעזור, אם צריך, את יודעת, גברים לבוא, להרים ארגזים, עניינים, מה שצריך, אז אנחנו לרשותך והבמה היא שלך. תודה. אז חליפה, שוב אני מודה לכם על הזכות להיות פה, זה ממש כיף לדעת שיש במה לצעירים הדרוזים לעשות עשייה, בעיקר עשייה, ומפה אני מודה גם לכל הצעירים הדרוזים מכלל הכפרים, באמת עושים אפרופו מרימים, ואני 1.57 ואני נותנת להם פקודות מסכנים, הם לא קיבלו אף פעם, אז אני גורמת להם, אל תדאג, לסחוב דברים על בסיס שבועי. יש לנו מספיק כוח אדם, אנשים טובים כמוכם שנרתמים לעזור. כרגע המטרה שלנו, כמו שאמרתי, אני אשמח להעביר לך את הלינק של העמותה, שהתגייסה יחד איתנו לממן את כל המטופלים, ואת כל התרופות, ומשם בעצם אפשר לגלגל את זה למקומות בעצם שאנחנו יכולים לספק, וגם לעזור לסיפורים כמו חלה חטיב ואיבנה ועוד הרבה מקרים שכנראה יתגלגלו בהמשך. וזהו, בגדול אנחנו, יש הרבה דברים שאנחנו גם לא מדברים עליהם יותר מדי כדי לשמור על החלק שלהם ועל הסודיות ב100%, אבל אני יכולה להגיד לך בלב שלם שאני יחד עם דוקטור חבוס וכל הבחורות שנמצאות איתנו בחמ"ל, אנחנו ממש עובדים מסביב לשעון ובמצפון נקי וטוב והכי אנושי שרק יכול להיות. את יודעת מה, נראה לי, אם אפשר לעלות עם צוות צילום, אולי לצלם ולעשות סרטונים ודברים כדי לקדם את זה, אני אשמח לתאם מולך. בוודאי. כן, שני דברים. אם אתם צריכים שריר, יש לנו בחור, קוראים לו שון פרו, לוחם דרוזי, MMA מטורף, אחד הילדים שאני הכי מת עליהם, והוא גר בדליה. אז אני אשלח אותו שם כדי שיתאמן להרים ארגזים, וככה הוא גם יתאמן לקרב MMA הבא שלו נשאלה ב-UFC, לאליפות עולם, וגם יתאמן ללכת ולעזור לדרוזים. אז שון, שמעת את זה? זה ה-call to action. דבר שני, אני ממש אשמח אם תוכלי לעשות איתנו מתישהו שידור נוסף באנגלית. בוודאי. אני חושב שהקהל, יש מלא אנשים בעולם, דוברי אנגלית, מכל העולם, לא רק מארצות הברית, שפשוט ישמחו למצוא יוזמה כזאת שהיא דרך ישירה לעזור לאנשים שהכי נזקקים בסווידה ובעדה הדרוזית כרגע, אז אם נוכל לתאם, אחרי זה אפשר לדבר על זה, אני חושב שזה יהיה ממש ממש טוב, גם הסיפור שחלקת פה הוא פשוט סיפור מדהים, וסיפור מאוד מרגש, ואני חושב שזה מאוד מאוד חשוב להביא את הקול הזה לעולם. אני חושבת שהיא סמל, ויותר מזה, אני הצעתי שהיא גם, אחרי שהיא תתאושש מכל הדבר הזה, שהיא באמת תהיה הסמל שלנו להישרדות, ולזה שיש אלוהים שם למעלה, והוא כנראה ישמור עלינו לעוד הרבה שנים, אבל בשביל זה, בשביל ילדים כמו חלה, אנחנו צריכים לעבוד קצת יותר קשה בתקופה הקרובה. אז זה גם חשוב. מילים כדורבנות. אז סגרנו, פודקאסט הבא באנגלית. כן, סגור. לגמרי, ואנחנו מסיימים את הפודקאסט הזה בנימה אופטימית זו, ואנחנו שמחים ומודים לכל מי שליווה אותנו עד פה, ומאחלים שבת שלום לכולם. רגע לפני שאתם עוזבים, תשלחו את הלינק הזה, או תכתבו לנו בתגובות, תעזרו לנו עם האלגוריתם, כדי שכמה שיותר אנשים ייחשפו לדברים החשובים האלה, שלצערנו הרב לא מדוברים, ואנשים לא מכירים אותם ולא יודעים אותם, אבל זה לא מה שיגרום לנו להתייאש. אנחנו נמשיך את המלחמה הזאת, עד שנקים את סווידה כבירה של דרוזלנד, העצמאית והחופשית,
חופשייה מטרור. אני גם להודות לכל החבר'ה, העם הישראלי הוא פשוט עם מדהים, לא חושבת שיש עליו בעולם, אני חייבת להודות לו על כל העמידה האיתנה לצד העדה ומול האויב, שהוא אויב משותף, ואני חושבת שהאסלאם הרדיקלי הוא אויב בהחלט משותף, גם לנו, גם להם, גם לכל המיעוטים. מפה אני לפחות, אני מנסה להישאר מאוזנת בחלק הרפואי, אבל אני חייבת להודות להם, וגם מפה נאחל להם שבת שלום ותודה רבה על הכל. שבת שלום, ויש לנו ארץ נהדרת. God bless Israel. שבת שלום. תודה רבה, חברים, תודה. תודה לך, אמירה. תודה, אמירה, היה כיף להתראות. גם לכם, תודה רבה.